16 בפברואר, אמצע היום, אתמול בלילה ירדו גשמים בסיני ועכשיו הם הגיעו לנחל פארן. הם מחכים איזה רבע שעה פה, אמרו שהמים כבר יורדים קצת, עדיין עוצמה רבה מדי כדי לעבור נחל פארן. יום חם, מעל 25 מעלות. אתמול בלילה ראינו ברקים וקצת טפטופים בערבה. הרגע הגיעו המים אלינו.
23 בפברואר, אמצע היום. אתמול בלילה ירדו גשמים בסיני, ועכשיו הם הגיעו לנחל פארן. הם מחכים איזה רבע שעה פה. אמרו שהמים כבר יורדים קצת, עדיין עוצמה רבה מדי כדי לעבור נחל פארן. יום חם, מעל 25 מעלות. אתמול בלילה ראינו ברקים וקצת טפטופים בערבה. הרגע הגיעו המים אלינו.